מי עשה לי פה? או! אלופים, אלופים. שלף את המיל! שלום, אדוני. מה שלומך? הכל בסדר? ברוך השם. יכול להיות שיהיו קצת עיכובים. שלום, ברסלב. נאמר, ערב טוב למשה אופיר ממפלגת הנחמנים. ערב טוב. איזה לוק מגניב יש לך. תשמע, אחרי כל המעונבים האלה, טוב לראות בן אדם שהוא קצת... גם לראות את השם וגם לראות אותו פרח, לפני שאתה עולה לשידור אתה רוצה לשמח את עם ישראל ולהראות שיש הנהגה אחרת. שאלת לך תמונה של פייגלין ששם פרח על ה... כן, שפייגלין הוא סוג של חיקוי שלנו, כי בסופו של דבר כולם יהיו בסוף ברסלב. מאיפה כתבת את הספר את הפרחים? מחתונה, היה את זה על השולחנות. גם מצווה של שמח חתן קלה וגם פרחים. מה לנחמנים ולכנסת? אתם טובים בלעשות שמח ברחובות. למה שלא נמשיך לעשות שמח? בכנסת? ולא רק בכנסת, בכל מקום. למה שלא נותן לעם ישראל סיבות יותר לשמוח? אני מדמיין, כנסת קלים. איתך ועם סמיון, אני אומר לעצמי... וואלה, איבדנו את זה, לא? מה? אתה רוצה את כל הטייקונים, הם מעולים. איפה תשב? בוועדת החינוך? מה אתה עושה שם? אני יושב בכל מקום שיעזור לעם ישראל. מה? מה אתה רוצה לקדם בכנסת, משה? כל דבר שייתן חירות וחיים טובים לעם ישראל. משה, אבל אפשר לעשן גרס חופשי, למה אתה צריך לדבר? לא, לא רק מהקומוניזציה, אפשר לעשן גרס חופשי, אתה מבין, זה רובוטים. אתה יכול לעשן. זה רובוט, אתה מדבר עם רובוט שרוצה כמו מסומים. זה אירו, יכול לתת לך בוקס? אוי, ויזמיר, לא באתי. אנשים שלי בבונות, אתה יודע? אין אלימות אצלנו בעולם. סמיון, בואו נכבד. למה זה הלך לגרס? עם ישראל יש לו בעיות הרבה יותר קשות. אתה יודע שבראש העין, במקולות, יש מדף של ג'לים. כן. ומדף של חילבי. בואו נברר מתי אנחנו. אז איזה מספר? בררת לו מספרים? אני אחריך, אתה מספר אחד, אני סגנך. אוקיי. לא יודע. אני ממש אוהב את הסרטונים שהוא עושה. נכון. שהוא פונה כאזרח קטן, כזה קטן. אבל ויראלי. ויראלי, ברור שוויראלי. מה אתה רוצה, נמשיך לסמוך על הערוצי תקשורת המיינסטרים האלה? שמוכרים לנו כל היום ציפי, פיפי, ביבי. ברגע שתסמוך על טייקונים, הפכת להיות עבד. נכון. סמיון, מי? מי אני? איפה באת? מאיפה הוצאתת לפוליטיקה? אני בן אדם שהולך להעיף את ליברמן הביתה. ליצן. שמעת את זה, אלי? זה ליצן. הוא המחליף של ליברמן. זה ליצן. בסדר, אני פשוט מזיע מלהסתכל עליך. אני פשוט כל הזמן נזכר בסיפורים שהיית בכלא. אבל חברים, בואו. גם דוד המלך היה בכלא. בואו, יש מקום בכנסת ל-120 נציגים. הכל בסדר. בואו נדבר על מפלגת הנחמנים. מי הולך להצביע לכם? הנחמנים בדרך כלל מצביעים באופן מסורתי למפלגות חרדיות. וואלה, כל עם ישראל, האנושות והיקום. כל החילונים למשל, צעירים? אין דבר כזה חילונים. כל מי שרוצה טוב יכול להצביע לרבי נחמן. יש את האפשרות הזאת. אני רואה שאתה עושה סלקטוריאלי, חילונים, דתיים, נחמנים, רוסים, גרסיונרים עשה אותי, רוצה בדיקת שתן? סמיון, מה אתה רוצה לקדם בכנסת? אז תגיד, איך אנחנו נפטרים מהטייקונים האלה? מה עשינו שאנחנו צריכים להיות עבדים שלהם? מה עשינו שאנחנו צריכים... אנחנו בזמן שאנחנו נולדים, הם עובדים, זה ההבדל. נכון. אסור לעזור אותם בכל אחד. נכון. אנחנו חייבים להשגיח. לא רק כשרות, אלא כשרות של החיים, לחיים ולהשגיח. כשרות של ריבית בבנקים. כשרות של... שזה נגד היהדות מלתחילה. שנייה, למען הגינות, יש לומר שגם בחירי ישראל ביתנו נחקרו. אז מה? ויש אפילו המלצות לכתבי אישום, אז בואו לא נדבר על החיים. שבפריימריז האחרונים, אני ראיתי... מה קורה? עכשיו, ממש היום בקמפיין, בחודש וחצי הבאים, לחבר את כל הצעירים מרחבי מדינת ישראל, לא רק לליכוד, אלא בכלל לממשלת ישראל, הדם הצעיר מחפש להתחבר לממשלה. אוקיי, תודה. רגע, תן לי עוד משפט. אני רואה שיש פה... כן, רואה רק שיש פה, אתה יודע, כל מיני אנשים, קצת הזיות, קצת אשליות. בוא נתנתק רגע מכל הבררה מסביב ונתחבר למה שקורה במציאות. צריך לחזק את הימין, את המפלגות הגדולות. לא יכול להיות שנמשיך לשרוף קולות על מקום. ימין שמאל זה היה, ימין שמאל. אלי, אני רוצה. אתה חלוטין. ככה, אביר. אני חייב להגיד משפט. קרפלג, תהילים בינתיים, נחזור. הייתי 10 שנים.
אנשים שעובדים ומתנדבים מהלב. מה קורה? אז רגע, איך אני מברר על הרשימות? מתי אנחנו? אותה חכה לשמור על עצמך. אל תדאג, פה זה מקום הכי נכון. פעם הייתי מגיע לטלוויזיה, זה כמו הגעת לירח. דרך אגב, אף פעם לא נחתנו בירח. לירח היה יותר קל להגיע. אבל לא הגענו אף פעם לירח. תשמע, בקוריאה הצפונית אמרו להם שהם הגיעו כבר כמה פעמים. נכון. דרך אגב, החיים... אף אחד לא מדבר עליהם, הוא עושה את זה בצורה... סמיון, בחייתק, לך שקל את עצמך אחרי הכלא, תן לי גמור משפט. עכשיו, הדבר הזה, עשר שנים שהוא עשה את זה, גם בתור שר ביטחון, כי הם... בהתאבות, וידאג שלא ירביצו לו שם. בבית אבות, רוצה לבוא לו... איזה צעיר, בן אדם שפכנו אותם... שאלה קצת עליך, איך הקמפיין שלכם מתנהל? אתם יוצאים לשטח, נפגשים עם תומכים פוטנציאליים? נפגשים, עושים הרבה מאוד רעיונות אינטרנטיים. העולם היום עובד על אינטרנט. גמרנו כבר עם החדשות שלכם, עם כל המעונבים האלה, גנץ, מייט, נגמר. את האזרחים מעניין מה כואב להם, רב-קו, איך שבנקים מנצלים אותם, איך שיש אנרגיות חופשיות, זה נמצא ביוטיוב, זה מה שמעניין. אוקיי. החולצה בסדר? תודה שהוא מגיע לפה עוד מעט. מי? גנץ? היינץ גיינץ. הוא רציני במפלגה. היינץ גיינץ, 1.85 מטר, דובר גרמנית, אנגלולה. כן. אין ספק שבלי גנץ היינו יכולים להגיע גם לקבר יוסף. מה היינו יכולים? היינו יכולים להגיע לקבר יוסף. אבל היה צריך איזה מישהו שיפקיר. וגנץ עושה את זה הכי טוב. יכול להיות שזה סימן שהוא יהודי, כי הוא מכר את יוסף. רק חסר ברגלים ורוגל זר. מהו? מהו בלי טלפון?